שפן? ארנב? ארנבון? בוא נכיר מה ההבדל ביניהם. ארנבונים הם כל כך עמודים. הם חיים בתוך גומחות ומערות קטנות באדמה. הם כל כך פרוותיים, נעימים וחברותיים. מה שגורם להרבה אנשים לאמץ אחד הביתה ולגדל אותם כחיית מחמד. האוזניים שלהם יכולים להגיע גם ל-25 סנטימטרים. זה גדול יחסית לגודל שלהם. האוזניים יכולות לזוז לכל כיוון. כדי לשמוע אם הגיע טורף, או כדי לווסת את טמפרטורת הגוף שלהם. ארנבונים הם צמחוניים. הם אוכלים פירות וירקות. את הדשא ואת הפרחים. הם אפילו יכולים לאכול ענפים של עץ. תינוקות של ארנבונים חיים עם אמא שלהם רק שבועיים אחרי שהם נולדו. ואז הם יכולים לחיות לבד בטבע. ארנבון חי 10 שנים. ואם הוא גר בבית כחיית מחמד, הוא יכול להגיע גם לגיל 16. ארנבונים ישנים 8 שעות ביום. ידעתם ששיניים של ארנבון אף פעם לא מפסיקות לגדול? זה מעניין. ארנבונים אוהבים לחיות ביחד. קבוצה של ארנבונים נקראת עדר. מה ידוע שארנבונים יודעים לעשות הכי טוב? לקפוץ. ארנבון יכול לקפוץ לרוחק של 90 סנטימטרים ולרוץ במהירות של 55 קילומטרים לשעה. ארנבונים הם חמודים. אתם יכולים לראות אותם בפינות חי. עושים מהם בובות חמודות, ואותם אתם רואים בסרטים מצוירים. ארנבון. ארנב גדול יותר מארנבון. הם חיים מעל האדמה, והאוזניים שלהם גדולות יותר משל ארנבון. שפן זו חיה אחרת לגמרי. יש לה אוזניים קטנות, הם גרים בסלעים ובעצים. והם קרובי משפחה של הפילים. הכרנו היום כמה חיות חמודות במיוחד, ואת ההבדל בין ארנבון, ארנב ושפן. מעכשיו שאתם רואים חיה כזאת, תאמרו ארנבון. שפן וארנב הם חיות אחרות. אם נהניתם בטיול, נשמח שתעשו לנו לייק. תלחצו על להירשם כמנוי, ותוכלו להצטרף אלינו גם לטיול הבא. ביי!